נקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בלק, שנת תשע"ז. ידועה שאלה, מדוע זכה בלק, גוי שרצונו לחסל את עם ישראל, מדוע הוא זכה ויש פרשה על שמו בתורה? יש לנו פרשה על שמו של נוח, יש לנו פרשה אולי ויחי יעקב, אם קוראים לה יחי יעקב, יש גם על יעקב אבינו, יש לנו פרשה על שמו של קורח, יש לנו פרשה על שמו של בלק, גוי שמזמין את בלעם כדי לבוא להילחם בעם ישראל, כבוא לקלל את עם ישראל, וזכה האדם הזה שיש לו פרשה על שמו. כדי להבין את יסודם של דברים, נעמוד על רעיון נפלא שמקורו בספר שנקרא אמונת איתך, ואנחנו רוצים קצת לעסוק בזה בסייעתא דשמיא, וננסה להרחיב עד כמה שידנו משגת. הרמב״ם בהלכות מלכים בפרק י"א הלכה א', כותב הרמב״ם שבפרשה הזאת ישנם כל הסודות והגילויים לגבי משיח צדקנו. כותב הרמב״ם, ואף בפרשת בלעם נאמר, ושם ניבא בשני משיחים, במשיח ראשון שהוא דוד, שהושיע את ישראל מיד צריהם, ובמשיח אחרון שעומד מבניו, הוא מושיע את ישראל באחרונה. ושם הוא אומר, הראינו ולא אתה זה דוד, אשורנו ולא קרוב זה מלך המשיח, דרך כוכב מיעקב זה דוד, וקם שבט מישראל זה מלך המשיח, ומחץ פעתי מואב זה דוד, וכן הוא אומר, ויח את מואב וימדדם בחבל, וקרקר כל בני שת זה מלך המשיח. פירוש הדבר שבפרשה שלנו טמון עניין משיח צדקנו ועניין של דוד מלכה משיחה. השבוע הבא עלינו לטובה יחול 17 בתמוז. 17 בתמוז, ישנה משנה במסכת תענית, חמישה דברים אירעו לאבותינו ב-15 בתמוז. ב-17 בתמוז. אומרים חז"ל, נשתברו הלוחות, הדבר הראשון שברו את הלוחות, ובוטל התמיד, בבית ראשון הפסיקו להקריב את קורבן התמיד ב-17 בתמוז, ובקעה העיר בחורבן בית שני, למרות שיש כאלה שאומרים שגם בבית ראשון זה היה ב-17 בתמוז, אבל ידוע שהפסוק אומר שזה היה ב-9 בחודש תמוז, אבל לא ניכנס למחלוקות, יש כאלה שאומרים שכתוב, אבל למעשה זה היה ב-17 בתמוז, ושרף אפוסטמוס את התורה, והוא עמד צלם בהיכל. איזה צלם, עם מנשה או מישהו אחר, בכל אופן, אלה הדברים שמגלים לנו רבותינו סביב העניין של חמישה דברים שהראו לאבותינו ב-17 בתמוז. 17 בתמוז, אומר הארי הקדוש, יהיה לעתיד לבוא יום החג הראשון של ביאת גואל צדק. למה? כי הנביא אומר לנו בספר זכריה, אומר הנביא, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. פירוש הדבר שהשמחה הראשונה שתהיה לנו יהיה ב-17 בתמוז. זאת תהיה השמחה הראשונה. כותב הארי הקדוש בפרשת כי תישא, על הפסוק חג להשם מחר, כותב הארי הקדוש, חג להשם מחר, אומר רש"י בפרשת בו, על הפסוק, והיה כי ישלחה בנך מחר למור, אומר רש"י, מחר, יש כאלה שאומרים מחר הכוונה למחר, יום שישי, ויש כאלה שאומרים שמחר הכוונה לאחר זמן. יש מחר, כי השלחה בנך מחר למור. מתי הוא ישאל אותך? לא הכוונה ביום שישי. מתי שהוא ישאל אותך? זה מחר לאחר זמן.
אז יש מחר שהכוונה היא מחר למחר, היום יום חמישי, מחר יום שישי, ויש כאלה אומרים הכוונה, מחר לאחר זמן, מתי שזה יהיה. אומר הארי הקדוש, כשאהרון הכהן אומר, חג להשם מחר, למה הכוונה מחר? הוא לא התכוון למחר, הכוונה ליום י' זין שיהיה למחרת, אלא למה יהיה חג להשם מחר? בי' זין שלאחר זמן יהיה יום חג. למה היום חג שיהיה? כותב הארי הקדוש, תחילת השמחה על ביאת גואל צדק יתחיל ב-17 בתמוז, וימשך השמחה במשך 3 שבועות עד 9 באב. והימים שביניהם, אומר הארי הקדוש, יהיו ימי חול המועד. אז יהיה לנו ימים, 3 שבועות של חגים. יש לנו חג החל מ-17 בתמוז ועד 9 באב, יהיה צום הרביעי וצום החמישי לססון ולשמחה ולמועדים טובים. יוצא על פי זה שכמו שפסח הוא הראשון למועדות, אותו דבר גם 17 בתמוז הוא הראשון ל4 מועדים חדשים שעתידים להתחדש בביאת גואל צדק, צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי וצום העשירי. מה החג הזה, חג להשם מחר, מה אירע ב-17 בתמוז שיצר את החג להשם מחר? בספר אמונת איתך הוא מביא דבר שמופיע בדברי החתם סופר. אומר החתם סופר, הנישואים של רות ובועז היו בליל 17 בתמוז. רות ובועז התחתנו בליל 17 בתמוז. זה היה יום החתונה. דהיינו שרות תותרה לבוא בקהל, מתי זה היה? בט"ז בחודש תמוז. בליל 17 בחודש תמוז התקיימה החתונה. וביום 17 בתמוז, כידוע לכולם, הסתלק בועז מן העולם, הוא כבר לא היה חי. אבל רות הייתה כבר מעוברת עם עובד, אבי דוד, עובד אבי ישי, אבי דוד. זאת אומרת שב-17 בתמוז זה היום שבו ניתה היסודות למלכות בית דוד, כשבועז לקח את רות לאישה והתעברה בעובד, אבי ישי, אבי דוד. אם ככה, אומר הספר אמונת איתך יסוד נפלא. תמיד, ברוב השנים, זה לא תמיד, כי בשנה מעוברת זה לא ככה, ברוב השנים פרשת בלק היא המקדימה את 17 בתמוז. פרשת בלק מקדימה את 17 בתמוז, והסיבה היא למה? בגלל שפרשת בלק באה לפני 17 בתמוז, שזה יום החתונה של רות ובועז. ומרות ובועז יצא מה? יצא דוד המלך. מי הסבא של רות המואביה? הסבא של רות המואביה קוראים לו בלק, זה הסבא. למה? כי בלק הוא האבא של עגלון, ועגלון הוא האבא של רות המואביה. יוצא שיש לנו כאן יסוד גדול, למה זכה בלק שיש לו פרשה בתורה? למה? כי הוא האבא של כל השולשלת של דוד המלך. והיות הוא האבא של כל השולשלת של דוד המלך, לכן הוא זכה, אף על פי שהיה גוי, אבל ממנו יצא כל השולשלת של דוד המלך. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל גם להבין למה קוראים אותה בשבת שלפני. השבת שלפני, אומר לנו הרמב״ם, בפרשה הזאת יש לך את מה? אומר הרמב״ם, מה? לא. אומר הרמב״ם, בפרשה הזאת יש לך את הגילוי על דוד המלך, בפרשה הזאת יש לך את הגילוי על מלך המשיח. אז בפרשה הזאת שמדברים על דוד המלך, כמו שהבאנו מקודם את דברי הרמב״ם, הפרשה הזאת כוללת את היווצרות דוד המלך, כי מבלק יצא דוד המלך כל השולשלת של רות המואביה. לפני שנמשיך, עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. הגמרא במסכת סוטה דף מ"ז אומרת הגמרא, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. אומרת התורה, אומרת הגמרא, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. מה הראיה שהגמרא מביאה? אומרת הגמרא, שבזכות 42 קורבנות שהקריב בלק על המזבח, זכה ויצא מנורות המואביה. כך אומרת הגמרא. הדבר הזה הוא פלא מופלא. למה? כולנו מכירים את התורה הקדושה שכותבת
שאומר, בלעם אומר, את שיבת המזבחות ערכתי, ועל פר ועיל במזבח. כאן יש לך בסך הכל 42 קורבנות. ב-42 קורבנות האלה, מה הייתה המטרה שהוא רצה להקריב את הקורבנות? מה מונח בתוך הקרבת הקורבנות? בתוך הקרבת הקורבנות מונח דבר אחד, שמה הוא רוצה? הוא רוצה לחסל את עם ישראל. מה הוא אומר? הנה גם כי עצה ממצרים, הוא יושב ממולי, לך ארע לי את העם הזה. אולי יוכל נקה בו, והגרשנו מן הארץ. אז מה הוא רוצה? הוא רוצה מה? הוא רוצה לחסל את עם ישראל. אז איך אתה יכול לקרוא לקורבנות שמה המטרה שלהם? לחסל את עם ישראל. מה קוראים לזה חז"ל? לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות שלא לשמע, שמתוך שלא לשמע בא לשמע. זה נקרא שלא לשמע? הוא מקריב קורבנות בשביל מה? לחסל את ישראל. זה נקרא שלא לשמע? איך אתה לוקח דבר כזה ואתה הופך אותו שלא לשמע? שאלת המהרש"א במסכת אוריות. זה בקשר לזה? מה, מה בדיוק, מה? לא, בלעם אמר לו לעשות 42 קורבנות. בלעם אמר לו. כי הוא קנה את זה מהכסף שלו. כן? לפי ההוראות של בלעם. נכון, אבל הוא הקריב את זה לכבודו של הקדוש. אם תשמע עד הסוף, אחרי זה יהיה לך שאלות, אנחנו נשמע דבר נפלא. שואל המהרש"א, שאלה עצומה. אומר המהרש"א, איך אתה יכול להגיד שזה דבר שלא לשמע? אתה מדבר פה שהקורבנות הוקרבו כדי להשמיד את עם ישראל. אומר המהרש"א, היות והוא לא רצה להשמיד את עם ישראל, הרי חז"ל אומרים לנו שבלעם שנא את עם ישראל יותר מאשר בלק. אז למה בלק זימן אותו? כי הוא פחד מעם ישראל. הנה העם היוצא ממצרים, והוא יושב ממולי, הרג את סיחון, הרג את אוג, אז למה הוא עשה את זה? מה הסיבה? הוא פחד מעם ישראל. הוא לא רצה להשמיד אותם. עם ישראל היו אומרים לו, אנחנו בכלל לא עוברים כאן, לא מסתכלים עליך, לא עושים לך שום דבר, הוא לא היה קורא לבלעם. אז למה הוא קרא לו? הוא פחד שכמו שעשו לסיחון ואוג, ככה יעשו גם לו. אומר המהרש"א, היות והקורבנות האלה הוקרבו בגלל פחד, זה נקרא שלא לשמע. כי לא הייתה מטרה שלו להשמיד את עם ישראל, אלא מטרה אחרת לגמרי. טוב, רעיון יפהפה של המהרש"א, מסכת אוריות. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לכיוון אחר לגמרי, תשובה של הספר הנפלא בשם כרם חמד. וכאן יש לנו תשובה חמודה מאוד להסביר את הנושא הזה. כמו שחז"ל אומרים כאן, שבשכר 42 קורבנות שהקריב בלק על המזבח, זכה ויצא מנורות המואביה, אף על פי שמי שהקריב על המזבח לא היה בלק. מי הקריב על המזבח? בלעם. אבל בלעם מתגאה ואומר, את שיבת המזבחות ערכתי ועל פעל במזבח. מה ערכת? מה עשית? לא עשית כלום, אמרת הוראות להביא, מה עשית? עשית משהו. אחד מדליק את הוונטילטור באירוע, אומר, אני עשיתי את כל האירוע. מה עשית? כלום לא עשה, רק הקריב את הקורבנות. מי הביא לך? מי בנה את המזבחות? הכל עשה בלק. אבל הוא אומר, את שיבת המזבחות ערכתי. אף אחד לא אומר, בשכר 42 קורבנות שהקריב בלעם על המזבח. זה לא קשור אליו בכלל. הוא רק ביצע הוראות. בלק הוא זה שהביא את זה מכספו וממונו, זה נקרא שלו. אותו יסוד מופיע במדרש אחר, אומרים חז"ל, מפני מה זכה עגלון שיצא מנורות המואביה? הסבא הוא בלק. מי האבא? עגלון. בשכר מה הוא זכה? הבנתי למה הסבא זכה. אבל למה אבא זכה? אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא זכה? שהגיע אליו הנביא אהוד בן גירה, באותו רגע שהיה אהוד בן גירה, אומר לו מה? הוא אומר לו, דבר אלוקים לי אליך. באותו רגע שהוא אומר דבר אלוקים לי אליך, מה עשה, הוא, מה עשה עגלון? הוא קם לכבודו, כתוב בחז"ל שהוא היה... שמן. שמן זה ביטוי עדין. אומרים, היה אחד מה שנקרא... אב בשר, אב בשר, שוויה ענף שחתיך את דייסורי. בקיצור, היה בן פורת יוסף, אדם כבד, וברגע שהוא אומר לו דבר השם לי אליך, הוא קם, קם מהכיסא, שואל הספר כרם חמד, שאלה מאוד יפה, תגיד למה הוא קם? אהוד בן גירה אמר לו לקום? מה הוא אמר לו? דבר אלוקים לי אליך. היה צריך להגיד לו שדר. מה הבעיה? למה הוא צריך לעמוד? מה קרה? מישהו אמר לו לעמוד? שאלה מאוד יפה. אומר הספר כרם חמד, רעיון יפהפה. בפרשת השבוע שלנו, לאחר שהוא מקריב כמה קורבנות והקורבנות לא מתקבלים, אומרת התורה, וישא משלו ויאמר,
קום בלק ושמע, האזינה עדיי בנו ציפור. בלעם אומר לבלק, קום! למה אמר לו קום? מה אכפת לו שהוא יושב? אומר רש"י במקום, כיוון שראה הוא מצחק בו, בלעם רואה שבלק יושב מאחורה צוחק, נתכוון לצערו. אמר, הוא צוחק עליי, אני לא מצליח, צוחק עליי. החליט לצער אותו. מה הוא אומר לו? עמוד על רגליך, תעמוד, הוא אומר לו. אומר לו, למה? אינך רשאי לשב, אני שלוח אליך בשליחותו של מקום. אתה יודע בתימתי מי אני בכלל? אני נביא של אלוקים. אני מדבר, אני שליח של אלוקים. קום, הוא אומר לו, חוצפן שכמותך. נו, הוא קם? מה הוא אומר לו? קום בלק. יופי. אומר הספר קרם חמד, בלק חוזר הביתה, ספר לאשתו מה היה, מתשמיע את החצוף הזה, מקריב קורבנות, לוקח כסף, שם פול גז בנוטרה, לא מצליח לעשות כלום. אני צוחק, אומר לי, קום! אני מדבר בשם אלוקים, קום בבקשה תעמוד. עמדתי. שואל אותו עגלון, תגיד, למה קמת? מה, הוא שליח של אלוקים, מדברים בשם השם, אני לא יעמוד. אומר, קום! למד עגלון שמה? שמדברים דבר בשם הקדוש ברוך הוא, מה צריך לעשות? כמות! ברגע שהגיע אהוד בן גירה, והוא אומר לו, דבר השם לי אליך, חוזר עגלון אחורה, הוא אומר, אבא אמר לי שבלעם אמר לו שמה? קום! אם הקדוש ברוך הוא אומר משהו, צריכים לקום, אז הוא קם! יוצא, מאיפה הוא למד את זה? מאבא שלו, מי אבא שלו? בלק. אומר, בשכר 42 קורבנות שהקריב בלק על המזבח, יצא מנורות המואביה, למה? כיוון שהוא קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא. למה הוא קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא? כי מה אמר לו? קום בלק, אני בדבר השם, קום! מהקום הזה מה יצא? שבשעה שהגיע אהוד בן גירה לעגלון, הוא אמר לו, דבר השם לי אליך, מה? הוא קם! פירוש דבר, מאיפה הוא למד עגלון לקום? ממה? מאבא שלו שקם! בשכר זה שהוא קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, זכה ויצא מנורות המואביה. אומרת הגמרא, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות שלא לשמה. מה שלא לשמה? בשביל מה קם בלק? קם בלק לכבודו של הקדוש ברוך הוא? בשביל מה הוא קם? כי הוא אמר לו, קום! אני מדבר, קום! הגיע כזה אחד, כזה, הוא קם! אז הוא לא קם לשמה לכבודו של הקדוש ברוך הוא. למה הוא קם? הוא קם למה? הוא קם כי צמרו לו לקום, אז הוא קם. אתה יודע, אתה אומר, בית המשפט. כולם קמים, מה אתה קם, מה קרה? אומר לך לקום, אתה קם, אתה נותן לו כבוד. אז מה הוא התכוון, לתת לו כבוד? לא, מה לקום, הוא קם. אבל באותו רגע שהוא קם שלא לשמע, אז הבן שלו כבר קם. לשמע, אמרו לו, דבר השם לי אליך, הוא לא אמר לו לקום. אבל אותו אומר לו, דבר לי השם לי אליך, אז מה הוא עשה? הוא כבר קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא. הוא קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, אומר לך, מתוך שלא לשמע של בלק, בא לשמה של עגלון, בא שמו של עגלון, לכן יצא מנורות המואביה, ללמד אותנו רבותיי. אתה קורא כאלה דברים בחזל, אני תמיד אומר, אתה קורא דברים כאלה בחזל, הוא קם, יצא לנורות המואביה. אנחנו קמים כל יום, לא קדושה ומועדים, ומה שאתה רוצה, מה יוצא לנו מה? יוצא לנו נורות המואביה? אנחנו קמים כל היום, קמים, יושבים, יושבים, קמים, חזרת השעץ כל היום, עומדים, קריאת התורה, עומדים. אנחנו לא, או קמים לכבודו של הקדוש ברוך הוא, אומר לך, או אתה רק אומר, קדושה, הוא מגיע, נביאים אותה לחתמי סמטה, כולם קופצים, מה? לכבודו של הקדוש ברוך הוא, להקדש את שמחו באוילום, הולכים להקדיש אותך. נו, איפה הורות המואביה שלנו? איפה? התשובה לכך היא פשוטה. עד הרבה, גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. למה? כי יש לך יצר הרע, הוא אין לו יצר הרע. לנו יש יצר הרע, אומר לך, מה אתה צריך לקום עכשיו? מה לקום? מה כרגע קמתי? עוד פעם לקום. ואין לי כוח. אתה קם, אז איפה זה נמצא? אני חושב שחזל רוצים ללמד אותנו דבר. כולנו יודעים מה קיבל נבוכדנצר על 3.5 פסיעות. 3.5 פסיעות. בגמרא כתוב 3, במדרש כתוב 4. החופץ חיים עושה בשרה 3.5. מה הוא קיבל שכר על 3.5 פסיעות שהוא צעד לכבודו של הקדוש ברוך הוא? מה? כדי לשנות את מה שכתוב במכתב שם, מה? שעה 3 פסיעות, מה הוא זכה? 3 מלכויות מצאצאיו שלטו בכיפה. 3 מלכויות שלטו בכיפה. על מה? מה הוא עשה?
שלוש האופציות, צעד של האופציות, תראה מה הוא זכה. מה זה אומר לנו? מה זה אומר לכל אחד ואחד מאיתנו? מה זה אומר? רבותיי, אם משלמים לגוי כאן בעולם הזה את השכר, על שלוש פציעות לכבודו של הקדוש ברוך הוא, אתה יהודי, תבין מה מחכה לך בעולם הבא על שלוש פציעות. אתה עושה שלום, לפני שאתה מתחיל 18, אתה עושה שלוש פציעות אחורה, אחרי שגמרת 18, תראה מה ישלמו לך. הוא לא היה מצווה לעשות את זה, תראה מה יצא. אתה מצווה, לך יש יצר הרע לא לקיים את זה. חכה מה מחכה לך. אם מגיע הדובי הזה קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, רק אמר, דבר השם ילך, הופ, קפץ, תראה מה יצא לו, נחדר אותה מביא, חכה, חכה, מה מחכה לך? שאתה קם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, ולפום צר האגרה, ואם אתה מבוגר יותר, קשה לך יותר, קשה לך יותר, זה יותר שכר. פירוש הדבר, זה בא ללמד אותנו, אם אתה מבין מה אפשר לשלם שכר למה, אפשר לשלם שכר לנבוכדנצר על שלוש סיעות, תבין מה מחכה לך בעזרת השם, בעולם שכולו טוב, שרק שתבין מה זה שכר של שלוש סיעות, מה זה אומן ישמרה בו. כלפי מה הדברים אמורים? אומר הספר אמונת איתך, שבע מזבחות, את שבעת המזבחות ערכתי והפר במזבח. באותו זמן שקוראים בפרשה שלנו, על שבעת המזבחות ערכתי, אומר הספר אמונת איתך, אומרת התורה, אומרת הגמרא, מסכת תענית, בוטל התמיד. בוטל התמיד למה? כי שבעת המזבחות ערכתי, כותב הספר אמונת איתך, שבעת ראשי תיבות, 17 בחודש תמוז, ראשי תיבות אחד. הראשי תיבות השני, שבעת, הוא אומר, שבו בוטל עולה תמיד. לומר לך שבפרשה הזאת שחלה לפני 17 בתמוז, היום שיהיה חג גדול בעזרת השם, כמו שאומר לנו הנביא, מבטיח לנו שהקדוש ברוך הוא עתיד להפוך את היום הזה לששון ולשמחה, כולנו תקווה בעזרת השם, שיום שלישי הבא עלינו לטובה, יום שלישי הבא יהיה יום של ששון ושמחה בכל בתי ישראל. רבותיי, אני רוצה לעמוד עוד נקודה אחת על 17 בתמוז, תרשו לי ואחרי זה ניגש לפרשת השבוע. ראיתי רעיון יפהפה, באמת, איך אומרים, ללקק את האצבעות. מדבריו הנפלאים של רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, אני רק רוצה קצת לתת לו תפאורה, למרות שהוא מספיק מפואר, אבל אני רוצה קצת לפשט אותו. רבי יעקב גלינסקי מספר סיפור, ובסיפור שלו מובא שאלה יפה מאוד לגבי 17 בתמוז. אמרנו עוד פעם, 17 בתמוז, מה קרה? נשמרו הלוחות, בוטל התמיד, זה בית ראשון. אחרי זה אם תאמר שהוא עמד צלם בהיכל על ידי מנשה, זה גם בית ראשון. אחרי זה יש לנו, החומה נפרצה ב-17 בתמוז, הוא עמד צלם בהיכל ושרף אפוסטמוס את התורה. רבותיי, שואל רבי יעקב גלינסקי שאלה מאוד יפה. אל תיקח את הארבע דברים, תיקח רק דבר אחד, נפרצה החומה. מה קרה? נפרצה החומה, איך אומרים בעברית? So what? מה קרה? אז נפרצה החומה. אף אחד לא מת, אף אחד לא היה הורגים, פרצו את החומה, נכנסו פנימה. נכון שהתוצאה הסופית מה הייתה? כעבור שלושה שבועות נשרף בית המקדש, אבל פרופר, שריפת משפריצת החומה לא עשה כלום. טוב, זו השאלה שלו, ואחרי שהוא מציב את השאלה, הוא מסביר את זה בסיפור. כנראה מעשה שהיה, הסיפור יותר מדי טוב כדי להמציא אותו. זה סיפור מאוד מאוד מרגש. הוא מספר שהוא הגיע לאנטוורפן. הוא הרי היה מגייס כספים, היה לו הרבה מוסדות. הוא הגיע לאנטוורפן, בלגיה, הוא הגיע להתארח אצל מישהו, ואותו אחד שהוא התארח אצלו אומר לו, תשמע כבוד הרב, היום ומחר אני בדיכאון. עוד יומיים אני חוזר לעצמי. איך אומרים בעברית, שוב, מה זה, מה הקטע? הוא אומר, תראה, אני עברתי טראומה לפני 50 שנה, ביומיים האלה, אני לא בעוד שלושה ימים. אומר רבי יעקב גלינסקי, תמיד אמרתי לעצמי את הפסוק, יחיינו מיומיים, וביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. נו, בעזרת השם, יומיים בדיכאון, אחרי זה יצא מזה, יפצה אותי על הדיכאון. טוב, אני יושב איתו, אומר לו, רבלה, מה יומיים דיכאון, מה קרה? נו, ראש השון יש לנו שתי ימים של יום הדין. מה, יש לך שתי ימים של דיכאון, מה? אומר, לפני 50 שנה היה אירוע, אומר, אני בדיכאון. מה קרה, או שלא, מה קרה? אומר, גרנו בגרמניה, הייתי ילד קטן, ילד פעוט, בן 4, בן 5, וההורים שלי גרו, ברוך השם, אנשים עמידים מאוד. יום אחד, שעה 6 אחרי צהריים,
פתאום פותחים את הדלת עם מכת גרזן, טח! הדלת נפתחת, שני גרמנים עם אקדח בידיים, שלוף, כולם אומר בגרמנית, כולם להיכנס לחדר אחד, גרמנית, חכן זה כל זה קונצה, להיכנס לתוך החדר, פיין, נכנסו לתוך החדר, אני ראיתי גרמני, הייתי ילד קטן, נכנסתי מיד מתחת לארון, מה שבטוח, בטוח, אני רואה הגרמנים, נקשו, היה שם ארון עם תכשיטים, הלכו, שמו את כל התכשיטים בתוך שקים, כלי כסף, כלי זהב, הכל ארזו, גרמו, זה היה בשש הם נכנסו, שש ורבע נכנסו, שש וחצי, רבע לשבע, היה חושך. חושך, הדליקו את האור בבית, גמרו לבזוז את הכל, שמו את כל השקים, חבילות של הכל, הגרמני עומד עם אקדח שלוף, אומר, עלי הראוס, כולם החוצה, האור הראוס, כולם החוצה. ההורים שלי, אחים שלי, כולם יוצאים לרחוב, הוא מעמיד אותם אחד ליד השני, ואני קטן רואה את כולם יוצאים, הוא סוגר את הדלת, טרח, אני סוגר, מהר יצאתי החוצה, עמדתי בחלון, להסתכל מה קורה, אני רואה את הגרמני לוקח אקדח, מרסס את כל המשפחה. כולם, טח, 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 אבא שלי, אמא שלי, אחים שלי, אחד נופלים, אבא, איי, מול העיניים שלי אומר, לא יכול, אמרי, זה חודר, אני לא יכול, לא יכול. זהו, כולם מתו. איך שהוא גמר וראה כולם מתו, וידעו הריגה, אני רואה אותו חוזר הביתה. חוזר לכיוון של הבית, טח, נכנסתי מהר מתחת לארון בחזרה. אמרתי לעצמי, בטח הוא יודע שיש עוד אחד, אמרו לו שיש עוד אחד, הוא בא לחפש אותי. חזרתי מתחת לארון, פותח את הדלת, אני רואה הוא שופך משהו על הרצפה, צ'ק, זורק גפרור, צ'ק, כל הבית להבה. וואו, להבה. אמרתי, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה? מה אני עושה? אני יוצא לתוך האש, אני נשרף. יוצא לרחוב, הוא יורה בי. מה אני עושה? מה אני עושה? ילד חושב רגע, אומר, הוא ברח מהר למדבר, אומר שמה איזה חור, ייכנס שם, קפץ החוצה, אומר, אמי הרבי, היא רבי, אבל לפחות אני נסה להינצל, קפץ מהחלון, בין הבתים הצליח להתחבא, ברוך השם הוא חי. אומר אותו יהודי לרב גלינסקי, אני 50 שנה עכשיו, כל שנה ביום הזה חוזר לי המראה מחדש. אני רואה את הגמרי, מרסס כך, אני לא יכול, אני כל פעם רואה את זה מחדש, אני חסתם מראה שחורה, לא יכול, לא יכול. אומר הרב גלינסקי, אני מבין אותך. אבל למה זה יומיים, הוא אומר? הוא אומר, אחד, שהם פתחו את הדלת, זה היה לפני השקיעה. שהם הרגו, זה כבר היה בלילה. אז אני חוגג פעמיים דיכאון. פעם אחת שפתחו את הדלת, ופעם אחת שהרגו את ההורים שלי. אומר לרב גלינסקי, לא הבנתי. אני אצל את השאלה בשפה שלי. אחד, רחמנא ליצלן, ברוך השם, בגיל זקנה ושבעה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ושנים בבריאות איתנה. יהודי בגיל 99, 11 חודשים ו-29 יום. קיבל חום, חורף, חודש אדר. יש לו קשיי נשימה. קיבל חום, נו, לקחו אותו לרופא, אומר, לפי הצפצופים דלקת ריאות. קחו אותו לבית חולים, עשו צילום, דלקת ריאות, שני ריאות ככה מלאות. אומר לרופא, מיד לבית חולים, נו, חודש שלם מחובר להנשמה, אנטיביוטיקה, זהו, נגמר. אחרי 30 יום, בגיל 100, ברוך השם מסתלק לבית עולמו. פיין. מתי חוגגים את האבלות? ביום שהוא נפטר, או ביום שהוא התחיל לעשות? מתי? כשהוא נפטר. נכון, לפני חודש התחיל חכר. בסדר גמור, צריכים להתחיל מתי שהוא לחרחר. אבל מתי אתה מתאבל? אתה מתאבל מתי שהוא נפטר. מה אתה... הוא אם לחודש התחיל... בסדר, נו, התחיל לשום, בסדר גמור, הבנתי. מה עכשיו, מה זה קשור עכשיו? נפטר, זה... שאותו רבי קליסקי אומר, אני לא מבין, אז מה אתה רוצה? מתי שהם נפטרו? זה היום, פתחו את הדלת. אם לא היו פותחים את הדלת, חסים מהחלון, מה? לא באתי, אז פתחו את הדלת. מה קרה? בשביל זה אתה מתאבל? אז שואל את היהודים, אני לא מבין. כבוד הרב, אתה יכול להסביר לי למה מתענים ב-17 בתמוז? רק פתחו את הדלת. על מה אתה מתאבל ב-17 בתמוז? אני לא נכנס שרף הפוסטמוס לתורה, מוטל התמיד, נשתברו הלוחות, הם מצלם היחד. לוקח נקודה אחת. מה הנקודה? נפרצה החומה. אומר, מה קרה נפרצה החומה? מה קרה? אז נפרצה החומה. מתי נשרף בית המקדש? תשעה באב, אז זה היום.
מה אתה מתאבל לי עכשיו על מה? על מה שנפרצה החומה? אתה שואל אותי למה אני מתאבל שפרצו את הדלת. אותה שאלה. שאלה יפה. נו, מה התשובה? אומר הרב גלינסקי, עניתי לו בסיפור מעשה שהיו. מעשה שהיה. סיפורים כולם אוהבים. אומר הרב גלינסקי בפולין, בעיירה אחת, היה יהודי, היה גר עני, מסכן, עני מרוד. גר באיזה בקתה, מטה ליפול. הייתה כזאת, מה שנקרא, הוא ואשתו ושתי ילדים. זה מה שנקרא יחידה, 27 מטר, חי שמה בתוך זה. הכל היה מה שנקרא דלוח, דפוק מכל הכיוונים. ואותו אני החליט יום אחד, הוא חייב לשדרג את עצמו. הוא נקרא משפרי דיור. הוא רוצה משפרי דיור במחיר למשתכן. פיין. רוצה לעבור לזה, משפרי דיור. נו, הולך לאיזה אדריכל, אומר לו, שמע, תעשה לי דירה קומפקטית, לא הרבה, מ-27 מטר, תעשה לי 55 מטר, לא, אין לי מושגים. בקטנה, משהו קטן כזה, יחידה, פיין, עכשיו, אומר לו, אין בעיה, תחתן לו, כמה זה יעלה? רובל, בסדר גמור, רובל, הוא משלם, תסגיד לי כמה עצים צריך, כמה זה, יכין לו רשימה, קוראים לזה בעברית מפרט טכני. נו, אז לא היה ברזים, כיוון שלא היה מים בזה, אז היה בהרות. ככה, נתן לו מפרט, ככה, חלונות, קיצור, מקבל את המפרט, הולך לסוחר עצים של העיירה. יש בעיירה סוחר עצים. נכנס לסוחר עצים, בוקר אחד, 8 בבוקר, הפציינט הראשון שמגיע, אומר לו, רב לוי, מוסמך סטפס, אומר, אני רוצה לבנות, אומר, תראה את זה, תגיד, כמה יעלה? קרשים, מה שכתוב כאן. הוא מסתכל, קורות זה, קורות תמר, קורות זה, קוראין, קורא את הכל, עושה חשבון, קלקולטר, עד לא היה קלקולטר, היה עיפרון באוזן. בקיצור, מוציא, רושם הכל, עושה חשבון, 30 רובל. מבצע בשבילך, מזומן, בלי ניירת, 30 רובל. פיין. אומר רבי, אני מסתער, אני 30 רובל אין לי. יש לי בצד 10 רובלים. 10 רובלים? נו, 10 רובלים, הוא אומר, אתה יכול לבנות חדר אחד. אומר, חדר אחד יש לו. הוא רוצה הרחבת דיור. נו, אומר, מה לעשות? אין. זה עולה 30 רובל, נתתי לך מבצע, מה שנקרא, אל תפר את זה אפילו באחרים. זה רק בשבילך, כי אתה דפוק. נתתי לך מחיר מיוחד. טוב. היהודי הולך ללכת החוצה, קורא לו בחזרה הסוחר, אומר, הלו רבלה, בוא רגע. נזכרתי, אומר, יש לי קונטיינר שקיבלתי אותו לפני כמה זמן, יש שם יותר עצים ממה שאתה צריך. אני מוכן לתת לך הכל ב10 רובלים, הכל. הוא אומר, בוא חשם, התפילות התקבלו. מה יש לעצים האלה שזה בזול? אני אגיד לך את האמת, יש בהם תולעים. תולעים? הוא חבר בעמותה של תנו לחיות לחיות. אין לו שום התנגדות לתולעים, הוא אומר. מה רע בתולעים? הוא אומר, זה עץ חזק? הוא אומר, כן, חזק, אבל יש תולעים. הוא יקנה סנו, כזה. איפה שירה תולעת, תעשה ככה, הוא אומר, בסדר גמור. הקשה אומר, כל זה קונטיינר, 10 רובלים, אני שולח לך. הוא אומר, יאללה, שלח את זה מחר בבוקר. פיין, שולח לו את זה מחר בבוקר, נותן לו 10 רובלים. מגיע גן סבוגן, קרשים, בן פורת יוסף, מעמיד, בא, מסתכל, לא רואה אפילו תולעת אחת, מסתכל, פעם אנוכי תולעת ולא איש, לא מוצא כלום. כנראה הם כל כך מפחדים ממנו, הם ברחו, פעם. סייעתא דשמיא. נו, היה סוף החורף, הוא מחכה שיגיע קיץ, מתחיל לחפור, תוקע יסודות, ברוך השם, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, הרחק, טפלו, בונה מכל הכיוונים, פעם, הכל עומד, אייזן בטון. הכל אומר, חודש אב, טו באב, חנוכת הבית. שיא, מזמין את כל החברים שלו, אין מה לשתות, רק סודה, כי אין לו כסף לב. בקיצור, נותן להם סודה לשתות, נותן להם לאכול קצת סביונים, מה שהיה לו שם, בגינה. ודאו, ברוך השם. כולם מסתכלים, תראה, וואה זה, ב10 רובלים, תראה איזה בן אדם הקים, איזה דירה חמודה. 60 מטר, בן פורת יוסף, עוד סגר גינה יפה, פרגולה לסוכה. מה? תענוג, יופי. עבר חודש אלול, עבר ראש השנה, עבר יום כיפור, התפלל בדבקות, הודעה לקדוש ברוך הוא על הנס שעשה איתו, ברוך השם, סייעתא דשמיא. התחיל החשבון, אמרו, ותן טל ומטר לברכה, מתחיל לרדת גשם. ברוך השם, גשם, הוא אומר, זה החרדה הראשונה. יש נזילות, יש זה, ברוך השם, שם יריות, איך קוראים זה? ביטומניות, לא? ביטימיות, לא יודע, שם שם איזה משהו, ושרף את זה, מה שנקרא, כמו שצריך, והלחים את זה, פיין, ברוך השם. לא נכנס אפילו לא טיפה אחת, ברוך השם, ברוך השם, הצליח ברוך השם, שום דבר לא נכנס, המחי, איזה יופי, ברוך השם, ניסיון ראשון. נו, עבר חשבון, הגיע כסלו,
התחיל לרדת שלג. שלג! ביום הראשון 10 סנטימטר, ביום השני הסופה כבר 30 סנטימטר, 40 סנטימטר, 50 סנטימטר, לא פה ירושלים, 4 סנטימטר, 4 חודשים חופש. שם יורד במפורציות, יורד! 40 סנטימטר, 50 סנטימטר, על הגג נראה. לילה אחד אשתו קמה להניק, פתאום היא שומעת מאחד המקומות בקירות, חשבה אולי, מישהו עבר ליד הבית, יושב באמצע הלילה, פתאום שומעת מהחדר השני, מה? מה זה? ניגש לבעלה, אומר, יעקב, קום מהר, אומר, מה קרה? אומר, הקירות שרים, שרים הקירות, מה קרה? אומר, לא תאמין, מפה, משם, מה הולך פה, פחד? תפסיק, אומר, תקחי כדור ובן, 0.5, תקחי אותו בפנים, תחרפי טוב, את לא ישנה מספיק טוב, מה זה? קירות שרים, תולעים יש שם, לא זמיר. הוא אמר שיש תולעים, אבל לא זמיר, ממתי קירות שרים? אומר, בוא שב לידי, תשמע, אז להיות עם הביבולי מוח שלך. בקיצור, עובר עוד לילה, היא קמה באמצע הלילה, מפה. בוא, אומר את יעקב, קום מהר, אתה יושב פה לידי, אני לא אתן לך לישון רגע. אני לא מוכנה, אם זה שדים, תביא בבא יוציא אותם. אני לא מוכנה עם הרעש הזה. טוב, נוטה לידיים, אומר ברכות השחר, מתיישב לידיים קוסטי, מחכה. נו, יושב, מפה, מה הוא אומר, זה רציני? הוא ער, הוא ניגש מהר, שם את האוזן, לא שומע כלום. מהחדר ההוא, רץ לך לשם. עכשיו גם הוא נכנס ללחץ. הוא אומר, מה זה הדבר הזה? באמת, פחד אלוקים. על הבוקר, 8, הוא בס למחצן עצים, אומר לו, ולבלה, פרנקי צריך לשבו סידור, מה אל תשאל מה יש, אומר, העצים שלי שרים, קנית את זה מאיזה לוי? השיר שהלוויים היו שרים? אומר, לא, קנית, מה אתה מת המוח, עצים שרים, אין דבר כזה, אומר, אני סוחר עצים, אבא שלי סוחר עצים, סבא שלי, אף פעם לנו עצים שרים. מנדלה, אומר, ולבלה, קים את מיר, אומר, תבוא, מתי אתה סוגר את החנות? הוא אומר, אני בא, 4:30, סוגר את העסק, אני בא. בסדר, הגיע. בא הביתה, עושה לו קוסטי, הוא יושב כמה דקות, הנה, התחיל הרעש. הוא רץ מהר, שם איפה לשמוע, מאיפה זה יצא? מפה? סכן למעלה? כמה דקות? משם, רץ מהר לשם, לראות. מה זה הרעש הזה? אומר לו הסוחר עצים, אלו, אתה חייב, חייב, לבוא מחר למחסן, לשים תומכות בקירות למעלה. למה? בנית את זה הכל יפה בשבוע, אתה מצמיד אחד לשני למעלה, אין משהו שתומך בזה. אתה חייב לפחות לשים 6 תומכות בשני הקצוות של הבית ובאמצע. אחרת, אתה יודע מה זה השירים האלה? השירים האלה, זה על הגג, יש לך שם 1 מטר שלג. 1 מטר שלג על העצים, כל כזה מין שיר, אומר לך, קשה לי. קשה לי, כל פינה כזאת, אתה חייב להוריד את השלג, אחרת הכל קורס, הכל. תבוא תקנה מחר תומכות, שים פה, פה, באמצע פה, תפסיק את זה. כמה זה עולה, ולבלה, כמה זה עולה? בשבילך, שעת חירום, כדי שלא יקרוס, 10 רובלים. רבלה אומר, 10 רובלים. כל הביתה ל10 רובלים. תומכות, מה קרה לך? אני לא קונה, אין לי כסף. טוב, שולח את הסוחר הביתה, אומר את אשתו, נו, מה הוא אמר? מה זה השירים האלה? הוא אמר שיש שירים לפעמים, עצים שרים, אבל הוא אומר, תדעי לך, יש כלל, כלל ידוע, כלב נובח, לא נושך. יש כלל. תראי, משהו עושה שירים, זה לא משהו רציני. הכלבים נובחים, למרות שאני חושב שהכלבים לא יודעים מהכלל הזה. אבל בכל אופן, יש כלל כזה, כלב נובח, לא נושך, אל תיכנסי ללחץ. הם עושים שירים, אבל זה לא רציני, הכל יהיה בסדר, פיין. טוב, האישה, איזה אישה כשרה עושה רצון בעלה? בעלה אומר ששירים, בסדר גמור. לילה אחד היא קמה, זה כבר לא פעם אחת שיר. מכל קיר יש שיר אחר. מראה את בעלה, אומר, קום מהר, אומר, קום, כל הבית שר. הוא קם מהר, קופץ מהמיטה, באמת הוא שומע, כל הבית שר, מכל כיוון.
מה עושים, אומר אותו? טמבל, הוא אומר, תעלה למעלה, תוריד את השלג לפחות. יש שם מטר שלג. תוריד מהר את השלג. אומר, גברת, מה קרה לך? הלילה ירד 40 סנטימטר. מחר אמור לרדת חצי מטר. מה את חושבת שאני אעמוד שם למעלה כל השנה? אני שלי, אני אעמוד יוריד שלג? מה קרה לך? אמרתי לך, כלב נובח לא נושך. תירגעי. טוב. בקיצור, לילה אחרי זה, ירד עוד 40 סנטימטר שלג. הכל הבית, כל היום וכל הלילה שירים. באמצע הלילה מהירה אותו, אומר אותו, יעקב רוץ מהר, תוריד את השלג. רק פותח את הדלת כדי לצאת, טרח! הכל קרס. אשתו ושתי הילדים שלו מתו. זהו, הכל קרס. אומר רבי יעקב גלינסקי, יושב אותו אדם שבעה וחושב לעצמו, איי, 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 מה קרה כאן? מה קרה כאן? הגיעה סוחרת עצים ואמר לי, הלו יעקב, תיזהר, תשים תומכות, אחרת הבית יקרוס. אמר לי, תשמע, אם אתה לא תתעורר, זה מה שיהיה הסוף, הכל יקרוס. רק אתה קמצן, אין לך כסף, מה אמרת, אין לי עשרה, במקום שתיקח הלוואות, או תעבור דירה שיפסקו עשירים שם. מה עשית? אמרת, כלב נובח, לא נושך. עם זה הלכת לישון, בראבו. עכשיו כלב נובח, נושך. נשך את אשתך, נשך את שני הילדים שלך, הלך הביקתה, הלך ה-10 שקל, ה-10 רובל, הכל נגמר. למה? הגיע לך סוחר עצים, אמר לך, לא תתעורר! מה קורה לך? מה אמרת? כלב נובח, לא נושך. אומר רבי יעקב גלינסקי, יש לנו שתי זמנים שאנחנו מתאבלים על החורבן. אנחנו מתאבלים על החורבן על 17 בתמוז, שמה קרה? הופקעה החומה. מה אנחנו מתאבלים שם? כי הגיעו הנביאים בדבר השם ואמרו לנו, רבותיי, אם לא תחזרו בתשובה, הבית הזה יחרב. צריך לשים תומכות לבית הזה. מה אמרתם? איכל השם, איכל השם, אימא, אין מה לדאוג. הקדוש ברוך הוא לא יחריב את בית המקדש, זה בית שלו. אם זה בית שלו, לא יחריב. אז מה קרה בסוף? הגיע דבר השם, התקיים, ומה קרה? נחרב הבית, נשרף הבית. אז יש לנו שני אבלויות. אבלות אחת על מה? על זה שהקדוש ברוך הוא שלח לנו נביא, ושאנחנו נביא לעורר אותנו. דוגמת הסוחר עצים שבא ואמר, אדוני, שים תומכות, תחזור בתשובה, אחרת מה יהיה? הבית יחרב. רק מה אמרת? איכל השם, איכל השם, אמא, הקדוש ברוך הוא לא יחריב את הבית. עכשיו שנחרב הבית, על מה אתה מתאבל? על מה? ליבי ליבי על חלליהם, מאי מאי על חלליהם. אז יש לך שתי סוגי, יש לך שתי סוגי כאבים. כאב אחד על מה? לא שפרצו את הדלת. על זה שבאו להזהיר אותך, ולא הזנת לעזרות. אמרו לך, שמה, זה יחרב. ומה אמרת? שום דבר. כלב נובח, לא נושך, שום דבר לא יקרה. כמו שאמר אותו דרן שגר בדירה. אם היית אז מתעורר, לוקח מהר, מוציא את אשתך משם, בואי בואי, כל זמן שזה שר, בואי נברח. בואי נברח, אחרי זה נראה מה לעשות. הולך, לוקח הלוואות, שם לפחות שתי תמיכות. לא שש, שתיים, שלוש. היית עושה חצי, משהו. מה אמרת? ניחמת את עצמך. איכל השם, איכל השם, אימא, לא יקרה כלום. בסוף זה קרה. זה בא לעורר אותנו, 17 בתמוז, על מה אנחנו, מתאבלים? אמנם נפרצה החומה, לא קרה כלום, אבל נפרצה החומה זה סימן שמה? שדברי הנביאים מתממשים, הנה הנבואה מתממשת, נפרצה החומה, נשבר הבית, עכשיו תבין שהנביא לא אמר לך סתם, אל תגיד איכל השם, איכל השם, אימא, הוא רוצה שתתעורר לחזור בתשובה שלמה. טוב. עד כאן יצאנו ידי חובה 17 בתמוז עם לימוד עצום שיש לנו בדבריו הנפלאים של רבי יעקב גלינסקי. רבותיי, אנחנו רוצים קצת לדבר על פרשת השבוע. קצת, אין לנו כבר הרבה זמן. פרשת השבוע, אנחנו נדבר על פסוק אחד בהפטרה. הנביא מיכה מחייב אותנו לזכור את מעשה בלעם ובלק. בני עדו ספרד, יש להם איזה בעשרת הסחירות שהם אומרים אחרי התפילה, אחד הסחירות שהם מזכירים שמה, זה קטע מתוך הפסוק בדברי הנביא. עמי זכורנה, מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן באור מן השיטים ועד הגלגל למעדה צדקות השם. אני לא זוכר את הנוסח של בני עדות המזרח, אבל הם מזכירים משהו מהנוסח הזה של הנביא. האשכנזים לא מזכירים את הפסוק הזה בכלל, אבל לפחות הם מזכירים פסוק אחד מתוך הדברים של בלעם הרשע. ועם זה הם פותחים את תפילת שחרית. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. זה הדברים שאמר בלעם, והקדוש ברוך הוא הפך את זה לברכה, כמו שהגמרא מדברת בהרחבה
במסכת סנהדרין. עם זה פותחים את התפילה בבוקר, מי שפותח עם זה את הבוקר. כל אחד יש לו פתיחות אחרות, אחד פותח בפתח אליהו, אחד פותח באז ישיר, כל אחד בפתיחות שלו. אבל אם מי שפותח את הפתיחה, פותח במה טובו עליך יעקב, בזה אתה מקיים את הזכירה של מה יעץ עליך בלק מלך מואב ומענה אותו בלעם בן בעור. אני רוצה דווקא לעמוד על הפסוק האחרון. הגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ועצנה הלכת עם אלוקיך. אומר לנו כאן הנביא, הקדוש ברוך הוא מבקש ממך שלושה דברים. מה? עשות משפט, אהבת חסד ועצנה הלכת עם השם אלוקיך. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. במפרשי הפסוק הזה עומדים רבותינו על כך ששלושת הדברים האלה שאומר הנביא מיכה הם מקבילות לשלושת המידות של אברהם אבינו. עין טובה, רוח נמוכה ונפש פלה. ככה אומרים כמה וכמה מפרשים, ראיתי את זה אולי בעשר מפרשים. הראשון שראיתי את זה אצלו היה ספר שנקרא הערת דרך. טוב, שם ראיתי את זה, אצלך מאיר דרך. שם ראיתי את זה פעם ראשונה. הוא רוצה ללכת בקו, אני אלך בקו שלו, אני לא רוצה להרבב הרבה מפרשים, אני אלך בקו שלו להסביר מה הם, איך הם מתבשים, איך הם מתביתים על המידות של אברהם אבינו. אומר הספר מאיר דרך, הצנה הלכת זה לשון של צניעות והסתר, ומידה זו מקבילה לרוח נמוכה. אדם שיש לו רוח נמוכה, הוא עושה את כל הדברים שלו בהצנע ובצניעות ובהסתר. אהבת חסד מקבילה לנפש שפלה. למה? כי לבלעם היה מה? נפש רחבה. נפש רחבה, הוא רק רוצה לקחת הכל מהשני. רוצה לקחת הכל מהשני, רוצה לקחת ממנו, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. אברהם אבינו בדיוק להפך. מה? הוא רק לתת לשני. המידה שלו נתינה, אז אהבת חסד מקבילה לנפש שפלה. עשו משפט ומקבילה לעין טובה. למה? איפה משפט שייך לעין טובה? כי חז"ל מגלים לנו שהקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו. למה? כי הוא ידע ללמד סנגוריה על סדום. מה אמר אברהם אבינו? אולי יש 50, אולי 40, אולי 30, אל יחר, אולי יש 10. מה הוא עושה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים שמן ששון מחבריך. אהבת צדק, אהבת לצדק את בניי, את בריאותיי, ותשנא רשע, שנאת מלחיפן, על כן משכחה אלוקים שמן ששון מחבריך. מהו שמן ששון מחבריך? אומר המדרש, מנוח ועד אברהם הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם אף אחד עד שהגיע אברהם אבינו. במה הוא בחר בו? מה הייתה הבחירה בו? הבחירה בו על מה? אהבת צדק ותשנא רשע. מה זה המידה? עין טובה. אף על פי שאומר לך אני הולך להרוג אותם, אבל יש לו עין טובה לראות אותם בטוב. טוב, בא הספר חידושי ערים ואומר, תמצא גם אצל אברהם היה לו נערים, ותמצא גם אצל בלעם היה לו נערים. אצל אברהם כתוב ויקח את שני נעריו איתו, ואצל בלעם כתוב ושני נעריו אמו. ידוע הגאון מווילנה מסביר מה ההבדל בין איתו לאמו. אומר החידושי ערים, נער, אתה יודע מה זה נער? נער זה השלוש המידות האלה של אברהם אבינו. נפש זה הנון, נפש מה? הפך מרחבה. נפש הפוך מרחבה, נפש פלה. אחרי זה יש לך עין, זה עין טובה, ורייש זה רוח נמוכה. לבלעם, גם הוא היה לו נערים. מה הנערים שהיו לו? אותו דבר, רק הפוך. הנפש הייתה נפש רחבה, והעין היה עין רע, והרוח הייתה רוח גבוהה. שואל הבית ישראל, שאלה מאוד יפה, עד למה שני נערים? למה שני נערים? או שיהיה לו נער אחד, או שלוש נערים. אם אתה אומר עין טובה, רוח נמוכה, נפש פלה, אז זה שלוש. או שאחד שכולל את הכל, מה זה השניים? אמר הבית ישראל יסוד נהדר. אמר הבית ישראל, דע לך, כל ילד בר מצווה, יש לו את שני הנערים. אתה יכול להיות עין טובה, רוח נמוכה, נפש פלה, אתה יכול להיות עין רעה, נפש רחבה, רוח גבוהה. לך יש את הנערים האלה. אתה מחליט עם איזה נער ללכת. אברהם לקח איתו את הנערים שלו, עין טובה, רוח נמוכה, נפש פלה. בלעם לקח איתו את ההפך. עין רעה, רוח גבוהה ונפש רחבה. ועל פי זה אומר הספר שמן משחת, אומר על פי זה יסוד נפלא ביותר. שלכן,
שלח הקדוש ברוך הוא שטן לעצור, מלאך, לעמד לשטן לא בדרך. הוא אומר דבר נפלא, רש"י כותב שהיה מלאך של רחמים, איך אתה יכול לומר ששלח לו מלאך לשטן לא בדרך, ויצצב מלאך השם בדרך לשטן לא, איך אתה אומר שטן, אתה אומר מלאך של רחמים? הוא אומר כי שטן זה שלושת המידות הטובות שיש באברהם אבינו. מה הם שלושת המידות הטובות? שין זה נפש שפלה, תת זה עין טובה, ורוח זה רוח נמוכה. שלח הקדוש ברוך הוא את המלאך להגיד לבלעם, תהפוך את המידות שלך, אם תהפוך את המידות שלך, אתה תהיה אדם אחר לגמרי. טוב, עד כאן דבר נפלא. אני רוצה ברשותכם, אם תוכלו לעזור לי, אני אשמח מאוד. כשהנביא אומר, יגיד לך אדם, מה טוב, ומה השם דורש ממך, עשות משפט, אהבת חסד, ועצני הלכת עם השם אלוקיך, אני מבין מה זה עשות משפט. אתם מבינים מה זה? אני מבין מה זה אהבת חסד. מה פירוש הדבר והצנע הלכת עם השם אלוקיך? מה זה הצנע הלכת עם אלוקיך? מה זה? ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל יום ודברי. מה? לא מפרסם מצוות שאתה עושה. זה העניין הצנע הלכת או שיש עוד משהו? אה? שמה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, הצנע הלכת עם השם אלוקיך, למה הוא מתכוון? מה אני צריך לעשות מחר בבוקר? שמה? תגיד לי, תן לי, הרב ייתן לי פירוט. הרב ייתן לי פירוט, בכל הדברים ייתן לי פירוט. מה זה אומר? להתפלל יחיד, לא בציבור? תן לי דוגמה, הרב, תן לי דוגמה. אתה לוקח ארבע מינים, מה לעשות? להתכסות בטלית שאף אחד לא יראה את ארבע מינים? מה אתה רוצה? תגיד לי מה לעשות? תן לי א' ב' ג', מה אתה עושה? הוא ברוך אומר, הצניע הלכת עם השם בקשה, תעשה בצניעות. מה לעשות בצניעות? הרב ייתן לי דוגמה. לולב, מה לעשות? צדקה. צדקה, לעשות בשקט. הבנתי, מה עוד? מה? אני חושב שאנשים לחשוב מחשבות טובות? יש עוד משהו? מילות חסדים, מה? מה זה בצינה? אתה מעביר סקנים את הכביש, אתה נכנס לתוך ניילון שלא יראו מי אתה. מה זה בצינה? מה אתה, תן לי דוגמה. מה לא תספר? אתה עומד באמצע רבי עקיבא, אתה מעביר ילדים את הכביש, אתה אומר אם אתה תה, וכולם רואים את זה, מה זה לא? אני לא מספר לאף אחד, אבל 250 אלף איש רואים אותי. מה בדיוק אתה רוצה מהחיים שלי? מה אני אעשות בצינה? מה? זקה בצינה, הבנתי. שמה? כן, כתוב, לא, כתוב לחסות את זה, יש סיבה לחסות את זה, אבל עד רבה של ראש לא מחסים. נו. כן. אבל מילים, תתן לי דוגמה, מחר בבוקר בשולחן אני רוצה להסביר לילד הקטן שלי. כל מה שאתה עושה, תעשה בצנעה, אבל מה אתה אומר? שאני אוכל, אני אוכל בניילון שחור? שאף אחד לא יראה מה אני עושה בתוכו? מה, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אעשה, תן לי דוגמה א' ב' ג'. על הבוקר, מה, נוטל ידיים מתחת למיטה, שאף אחד לא יראה? שמה? שלא יקבע ליבי? זה איסור גאווה. אני לא מדבר על גאווה וענווה. הצנע הלכת עם השם אלוקיך, אתה צריך להיות הצנוע עם השם אלוקיך. מה הכוונה? שלום אחד עם השני. זה דבר נפלא, אבל איזה קשור, זה צינה. עד הרבה, שלום בדרך כלל בא אחרי מכות, אז זה בפרסיה. טוב, רבותיי, אני צריך לתת על זה כמה שיעורים להסביר, אבל אני רוצה לפחות לתת היסודות היום על נושא שרבותיי פלא מופלא. מה? דברים שאתה עושה בצנעה שלא רואים אותך, תעשו אותם. עוד פעם? דברים שאתה עושה בצנעה, כן? תעשו אותם, שאף אחד לא רואה. לא כשרואים אותך, שמעתם מה אמר פה הבן אדם?
בוא, תגיד יותר חזק. שהדברים שאנחנו עושים בצנעה, כן. אומר הצדיק, אני אסביר את הדברים שלו תכף ביתר הרחבה. שמעו איזה הגדרה קולעת, רבותיי. הגמרא במסכת מכות דף חף דלן, אומרת הגמרא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תרי"ג מצוות. 611 נתן לנו משה רבינו, שנאמר תורה ציווה לנו משה. תורה קמה בגימטריה 611. שתיים שמענו מפי הגבורה אנוכי ולא יהיה לך. ביחד 613. אומרת הגמרא בדוד המלך ומידן על 11, בישעיהו הנביא ומידן על 6, במיכה ומידן על 3, בחבקוק ומידן על 1. רבותיי, מה פירוש הדבר? בדוד ומידן על 11. מה זה 11? אז 602 מצוות אנחנו משוחררים? אמר רבותיי, לא הרבה, 611, אתם משוחררים, היום קוראים לזה תספורת. היום תספורת עולה, אתה חייב 4 מיליארד, אתה מחזיר 400 שקל. השאר זה תספורת, היום כולם בתספורות, כולם נהיו בני 3 פתאום היום, ברוך השם. פיין? מה זה? בא דוד ומידן על 11, מה זה 11? יש תרי"ג מצוות. אומר הר"ן בדרוש השישי, אומר הר"ן, דוד המלך בא ואמר, רבותיי, נותן לכם 11 יסודות, שאם תקיימו אותם, אתה יודע מה יהיה? אתה תגרור אחריך את כל התרי"ג. אם אתה תהיה שלם בזה, אתה תגרור באופן אוטומטי את כל התרי"ג. כמו שאומרים חז"ל, אם אדם סוחר בפירות שביעית, מה תהיה התוצאה? יבוא אחר כך תוצאה אחרת, יבוא זה, עד שמה? בסוף מוכר את עצמו. ממה? הוא סחר בפירות שביעית, עבירה גוררת עבירה. אומרים חז"ל, כי תבנה בית חדש, אם אתה תשלח את הקן, תזכה לבנות בית חדש, תבנה בית חדש, תשים מקט, תשים מקט, תשים מזוזה, מה? מצווה גוררת מצווה. אומר לנו דוד המלך, נותן לכם 11 יסודות, תעשו אותם, תראו איך זה גורר את הכל. הייתה ירידת הדורות, מגיע ישעיהו הנביא ואומר, רבותיי, נותן לכם עכשיו שש עמודים, תעשו אותם, יגרור את הכל. בא הגיע עמיכה ואומר, רבותיי, שלוש ואתם גוררים את הכל. מה? עשו משפט, אהבת חסד, עצני עשר. בא חבקוק, אומר, רבותיי, אחד! מה אחד? צדיק באמונתו יחיה. אחד! טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, השאלה לקוחה מספר הערת דרך. שואל הספר הערת דרך שאלה מאוד יפה. רבותיי, כשאתה אומר לי שהנביא אומר לך שאתה צריך לעשות עשו משפט, הבנתי. למה הבנתי? כי עשו משפט הוא עמוד. איפה הוא עמוד? בסוף פרק א' של אבות, אומרת המשנה, שלושה דברים העולם קיים, על הדין, על האמת, על השלום. משפט, זה אחד העמודים. כשאתה אומר לי אהבת חסד, מה זה אומר? זה עמוד, איפה? בתחילת פרקי אבות. השלושה דברים העולם עומד על התורה, על עבודה, גמילות חסדים, זה עמוד. רבותיי, מה זה עצני הלכת? איזה עמוד זה, מה זה? מה זה עצני הלכת? על מה אתה מדבר עצני הלכת? אומר הספר הערת דרך דבר יפהפה, רבותיי, בוא נלמד גמרא. כשאתה אומר למישהו, צנוע, אתם קוראים הודעה מרחוק, אתם לא רואים מה כתוב בקטן. כותרת ראשית, צניעות! מה הכותרת? מה זה אומר? מה כתוב בהמשך? על מה מדברים בהמשך? על ביגוד. ביגוד. זה הדבר הראשון, כתוב צניעות! מה הדבר הראשון שעולה לך בראש? צניעות, על מה אתה מדבר? ביגוד! זה אתה מדבר בראשון. לא כתוב ואתנה הלכת בבגדיך. לא כתוב ואתנה הלכת בחתונות, כתוב ואתנה הלכת עם השם אלוקיך, מה הוא רוצה? אומר הספר הערת דרך דבר יפהפה, ישנה גמרא. והגמרא הזאת מהווה בניין להראות לנו, שהמידה, בה הידיעה, המידה, אם אתה רוצה להיות איש של תורה, ישנה המידה, נאמבר וואן. אתה יודע מה המידה? צניעות. מאיפה אני יודע? היה תן הגדול שמשה רבינו אמר, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? מי זה? רבי עקיבא. רבי עקיבא היה בן 40 עם הארץ, אמר מי תן לי תלמיד חכם ונשכנו כחמור. שואלת הגמרא כתובות סמך ב', שואלת הגמרא, תסביר לי, מה פתאום רחל, הבת של כלב הסבוע, התחתנה איתו? מה ראתה בו שהתחתנה איתו? צנוע ומה לי,
אומר הספר הערה דרך, למדת מכאן שהיסוד הגדול של רבי עקיבא מתחיל בצניעות. זה היסוד, לא כתוב צניעות בביגוד. הוא לא הלך עם חולצה סגורה. זה צניעות. אבל ראתה בו את המידה שהפכה אותו להיות רבי עקיבא. איך הוא נהיה רבי עקיבא? אתה יודע איך הוא נהיה רבי עקיבא? איך הוא נהיה? כי ראתה שהוא צנוע. צנוע זה הקניין הראשון לקניין תוירו. פלא מופלא. מאיפה הוא לוקח את זה? תשמעו. ישנה גמרא. בוא נלמד את הגמרא הזאת, ננסה להבין אותה. אומרת הגמרא מסכת תענית, סדר תעניות כיצד? מוציאים את התיבה לרחובה של עיר. שואלת הגמרא, ולמה מוציאים את התיבה לרחובה של עיר? מה זה תיבה? מוציאים החוצה את מה? ארון הקודש, מוציאים החוצה לרחובה של עיר. שואלת הגמרא, למה? אומר רבי יהושע מלוי לומר, כלי צנוע היה לנו, ונתבזה באבונותינו. גמרא במסכת תענית דף ט' זין. אומרת, מה זה כלי צנוע היה לנו ונתבזה? מה זה כלי צנוע היה לנו ונתבזה? למה קוראים כלי צנוע היה ונתבזה? מה זה? למה קוראים כלי צנוע? למה? ארון הקודש קוראים לו כלי צנוע. למה? אומר רשי, אומר רשי, אתה יודע למה הוא נקרא כלי צנוע? אומר רשי, כי הוא נמצא בבית הכנסת. והוצאת אותו לרחוב. שואל הספר הערת דרך, ומה קורה אם הוצאת את הספסלים ואת הסטנדרים החוצה? זה גם כן כלי צנוע היה ונתבזה? למה חז"ל אומרים, הוצאת ארון הקודש, זה נקרא כלי צנוע ונתבזה? אתה יודע למה? כי התורה קוראים לה צנוע, זה השם של התורה. למה השם של התורה ככה? כי מופיע פסוק בספר משלי פרק ח', אומר לנו שלמה המלך, וחז"ל דורשים את הפסוק שהקדוש ברוך הוא היה משתעשע בתורה שלא נתן אותה לעם ישראל, ויצא אצלו אמון, ויש שעשועים יום יום. הקדוש ברוך הוא היה משתעשע בתורה שלא ניתנה לעם ישראל. מחז"ל, מה זה אמון? או מחז"ל, מוצנע? פירוש הדבר שהשם של התורה, מה היא? מוצנע, זה השם של התורה. למה מוצנע? כי הקדוש ברוך הוא עסק בתורה בצניעות. הוא לא הוציא את התורה, הוא לא גילה את התורה, היא הייתה מצויה בצניעות אצלו. אומרת הגמרא על מסכת מועד קוטן דף ט"ז, אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, חמוקי ירחייך כמו חלאים, מעשה ידי יומן. אומרת הגמרא, מה ירח בסתר, אף דברי תורה בסתר. רבי גזר שלא ילמדו תורה ברבים, לא ילמדו תורה ברחוב. אתה רוצה ללמוד איפה לומדים את זה? אומרים חז"ל, חמוקי ירחייך, הירח מכוסה? כמו שהערך מחוסה, ככה התורה צריכה להיות מחוסה. איפה לומדים אותה? לומדים אותה בבית המדרש. מספרת שם הגמרא שרבי חייא לימד את שתי הילדים, שתי קרובי משפחה שלו, לימד אותם ברחוב. שמע מזה רבי, כשהוא נכנס, פעם הבאה הוא נכנס אליו. הוא אמר לו, מישהו קורא לך בחוץ. רצה להגיד לו, צא, צא, תלמד בחוץ. הוא אומר, אל תבוא פה. אמרתי, לא ללמוד בחוץ. מה לימדת אותם בחוץ? הוא קיבל על עצמו נידוי 30 יום, על זה שהוא לימד את שני הילדים, שני קרובי משפחה שלו בחוץ. למה? כי התורה צריכה להילמד בצניעות בתוכו. מאיפה לומדים? אומר לנו שלמה המלך, ואת צנועים, חוכמה. חוכמה באה בדבר צנוע. זה לא דבר שעושים ברחובה של עיר. לכאורה, למה לא? תעשה ברחובה של עיר. חזל, לא. התורה נקנרת צנוע, והקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה צנוע. רבותיי, אם כך יש לנו פשט חדש, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? אתה כבר יודע מה הוא רוצה? משפט, אהבת חסד, ומה הבא בתור? הסנה הלכת. מה זה הסנה הלכת? על פי זה, מה זה? תורה. תורה, זה הסנה הלכת. אז למה הוא בא בהסנה הלכת? תגיד, תורה. תגיד, תורה, למה אתה אומר הסנה הלכת? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שהתורה הזאת היא צנועה, ואני רוצה שתלמד אותה בצניעות. עם אלה הדברים, רבותיי, בוא ניכנס לנושא, ואני מתנצל מראש, אני מדבר על זה בציבור. אבל אני רוצה להראות לכם מה כתוב כאן, מה היסוד שכתוב כאן פחד אלוקים. רבותיי, ואז נבין מה כל זה קשור לפרשת השבוע. הגמרא במסכת ברכות דף סמך ב' מספרת. היה הספד, יהודי הספיד, יהודי הסתלק לבית עולמו ועמד ביהודי והספיד אותו. לא כתוב מי הנפטר, לא כתוב מי המספיד, אין נתונים. עמד המספיד ואמר, הנפטר הזה היה צנוע באורחותיו. צנוע באורחותיו. מה, איך אתם מבינים? מה זה צנוע באורחותיו? מה, מה? צנוע באורחותיו. מה?
הוא לא קנה לקסיס, הוא נסע עם סוברו שמוציא שמן יותר מ... יוצא לו השן מהאקזוז. הוא נסע, היה לו בסלון כיסאות קטר. שום דבר, לא היה לו שום עץ, שום דבר. היה לו מקרר עוד של פרידמן שנפתח ככה. עוד מהפרסומת של פרידמן, כי פרידמן מה יש לדבר? נו, זהו, יש לו פריפרים. מזגן אין לו, יש לו מעברר כזה בתקרה של בתי כנסת. גם כן רוקט ככה. צנוע ברוך הטוב, לא יודע, זה מספד יפה, לא? צנוע ברוך הטוב, שום דבר לא. רבותיי, יש שם יהודים גדולים בדור שלנו. מרן, הגאון רב אריה לייב שטיינמן, מי שהיה בבית שלו, רואה מה זה צנוע באורחותיו, רואה מה זה, עד שהוא לא התפרסם, לא היה שם לו מזגן, והמקרר עמד בכניסה לבית, והמקרר כזה ישן, אמר ש... צנוע באורחותיו, גדול בתורה, ענק בתורה, גדול הדור, וצנוע באורחותיו. עמד הספדן ואמר, לא יודע מי הנפטר, לא יודע מי המספיד, אמר, הבחור היה צנוע באורחותיו, בראבו, הספד קצר, לא לקח הרבה זמן, לא העמיד 200 אלף איש בשמש, אמר שתי מילים, ואמרו רבי חנה בן הקשי, אומר, אמרו הקו הבן מהללת וסגרו אמבולנס ונסו. ניגש אליו רב נחמן, ויש אותו, סליחה, מאיפה אתה יודע שהוא היה צנוע? מאיפה אתה יודע שהיה צנוע? שאלה. אם אני אומר שהיה צנוע, היה צנוע, מה השאלה? אומר לו רב נחמן, תגיד, היית איתו פעם בבית שימוש? היית איתו פעם בבית שימוש? אתה יודע אם הוא שומר את ההלכות של צניעות בבית שימוש? אם לא היית איתו בבית שימוש ואתה לא יודע אם הוא צנוע, איך אתה אומר שהוא צנוע באורחותיו? מה קרה? לא הייתי איתו בשירותים, לא ראיתי, אבל הוא ב-99.9, אני מכיר אותו, יש לו כיסאות כתר ומקרר ישן, ויש לו הופעה אוטו שנוסע רק רוורס, אני מכיר אותו. נו, אדם, אז לא הייתי בשירותים, אז מה קרה? אומר, לא, איך אתה יכול להגיד שהוא צנוע? למה, זה הקובע עם בן אדם צנוע? מה כתוב כאן? אתם יודעים מה כתוב כאן? בספר פרשת מרדכי, הוא אומר, כתוב כאן דבר נורא, אני מוסיף מעבר לדבריו. אומר הספר פרשת מרדכי, אם אתה יודע שהוא צנוע, הוא כבר לא צנוע. מה אתה אומר? הנפטר היה צנוע, מאיפה אתה יודע שהוא צנוע? אם אתה יודע שהוא צנוע, הוא כבר לא צנוע. למה? כי צנוע קוראים למי שאף אחד לא יודע במקום שצריך להיות שהוא צנוע. מה קוראים צנוע? קוראים צנוע למי שלא יודע מה נעשה בחדרי חדרים. זה נקרא צנוע. אם הוא מספר לך בחוץ מה הוא צנוע, הוא כבר לא צנוע, כי הוא עושה את זה החוצה. צנוע זה נקרא במקום שאף אחד לא נמצא, רק אתה והקדוש ברוך הוא, ושם אתה מצניע את עצמך, זה נקרא צנוע. סעיף שלם בשולחן ערוך, מרן בית יוסף, סעיף ג' בשולחן ערוך. יש הלכה איך משתמרים, איך צנועים במקום סגור, גם שם צריך לנהוג צניעות. רבותיי, פלא מופלא, מה אתה נמצא סגור, אף אחד לא רואה אותך. אומרת התורה, והצנע לכת עם השם אלוקיך. במקום שאתה נמצא אך ורק עם הקדוש ברוך הוא, אתה והוא. הוא! רבותיי, שם צריך להיות צנוע. זה מה שהגמרא אומרת לנו. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לקחת את הנושא לפרשת השבוע. תגידו, מה קרה לך? אין לך משהו אחר לדבר רק על זה? אני רוצה להגיד לכם למה בחרתי לדבר על זה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. בסוף הפרשה, עוסקת התורה בדבר נורא. רחמנא ליצלן, הצליח בלעם הרשע לקלל, לא הלך לו, הוא נותן עצה בחינם. מה הוא נותן עצה? אלוקיהם של אלו שונא זימה. אם אתה תצליח להחטיא אותם בבנות עמון ומואב, מדיין, אתה תצליח להחטיא אותם, הצלחת. למה? כתוב כי יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך, אתה תחתי אותם, הקדוש ברוך הוא עוזב אותם. אתה שומר עליהם, נעשה לקלל, הקדוש ברוך הוא לא כועס. אני אומר ככה, לא הולך, בונה מזבחות פה, קח אותי משם, אולי ננסה, שום דבר, לא עובד. כל אותם ימים, הקדוש ברוך הוא לא כעס, לא עובד כלום. דבר אחד, תצליח להחתיא אותם, תגמור. בסדר גמור. רבותיי, עצה יפה, נהרון, עצה בלי כסף, בחינם, הגיעו לשיטים וחטו בשיטים. רבותיי, דובר נוירו, לא מדבר על עצם האבון. אבל זה לא נגמר עם זה. זה לא נגמר עם זה. אמרת כבר, אלוקיהם של אלו שונא זימה, הכתת אותם בזימה, די נגמר. יש זימה, גמרת כבר. מה הוא עושה? מה עושים אותם הבנות? הן באות ואומרות לעם ישראל,
לפני זימה צריך לעשות פאור. מה זה פאור? אוכלים, אוכלים חומר אחרי זה, שותים חומר משלשל, ועושים את הצרכים על עבודת הרע שנקראת פאור. ולמה נקראת פאור? שאדם פואר את עצמו ליד העבודה זרה הזאת. מתי שמעתם פעם דבר כזה מטורף? שמעת פעם דבר כזה מטורף? מה קרה? לא שמעת? התורה כותבת. רבותיי, פלא מופלא, עבודה זרה, זה מה שהוא דורש, זה פאור. ועם ישראל נפל לפאור. עם ישראל יידרדר לתוך פאור, רחמנא ליצלן. הגמרא בסנהדרין אומרת, דף סמך דלת, שהייתה גויה אחת, שהייתה חולה, הייתה חולה. ואמרה, אם אני ארפא, אני אלך לעבוד את כל העבודה זרה שישנה בעולם. הלכה לעץ, לאבן, לשמש, לירח, כוכבים, הכל. הגיעה לפאור, ושואלת את הכמרים, מה עושים כאן, מה עושים כאן? הוא נקן אוכלים, שותים חומר משלשל, טרדין, ואחרי זה, מה? אני פה? מה? אני מוכנה להיות חולה בחזרה, אני לא הולכת לפה. פיין. גויה, גויה, הולכת לעבוד את כל העבודה זרה. רבותיי, כל המפרשים מנסים להבין, תגיד, כל עבודה זרה צריך שיהיה לה משהו בשכל, משהו בקודקוד. אתה עובד לשמש, השמש נותנת אור, אתה עובד לירח, היא מחייכת חצי חודש. אתה עובד לזהב, הוא נותן זהב, אתה עובד לגשם, הוא משקה. יש משהו שיגעון, עובד לרוח, עובד לאש, עובד לדולר, אתה עובד, יש משהו. מה זה, מה זה? בית שימוש? בית שימוש, זה עבודה זרה בית שימוש. אומר הספר סוכת דוד, שמעתי, הוא לא יודע, הוא לא מביא את המקור, שמעתי. עבודה זרה הזאת, האמינו העובדים שלה, שהוא הממונה על ניקיון הקבע. להבדיל בין הקודש ובין החול. יהודי מתפנה, מה הוא אומר? אשר יצר את האדם מחוכמה, הוא ברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, שאם יפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת, אתה תמת. אמרו, איך אנחנו יוצאים? איך זה יוצא החוצה? אוכלים, איך זה יוצא? יש הפאור הזה, הוא אחראי שהכל יצא בשלום. הוא אחראי על זה! כשאני מרגיש שזה ברוך השם הולך לצאת, אז מה עושים? הולכים אליו, אומרים לו, תודה רבה, בזכותך, בבקשה. נותנים לו את המנה שלך, אומרים, בבקשה, היי לך, ברוך השם, תודה רבה שצא. נו, עבודה זרה. רבותיי, אומר פירוש אחר, אתה יודע למה עושים את זה? להראות שהעבודה זרה שלנו הוא כזה ענב, כזה ענב. אפילו אם אתה משפיל אותו עד כדי כך, הוא לא מגיב. כזה ענב, משהו מיוחד, הוא לא מגיב, אתה משפיל אותו. לעבדי רב עבדי הבדלות, חובת הלבבות, מעשה בחסיד אחד, שמובא שם, נו, הרמב״ם מביא אותו, זה חסיד אחד, נו, מי צנוירו, כזה מין. בא רב חיים שמולביץ בספר שלו ואומר דובור נוירו, אתה יודע מה זה עבודה זרה הזאת? עבודה זרה הזאת, זאת אומרת רבותיי, אין כבוד. אין כבוד, אין גבולות, אין כלום, הכל הפקר. אתה עושה מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, שום גבולות אין. הגוף של האדם הוא לא מכובד. אין כבוד לגוף של האדם. כי אם הגוף של האדם מכובד, אתה מתלבש. כי דבר מכובד, איך קראו רבותינו לבגדים, איך הם קראו לזה? מכבדותה. איך קוראים לבית שימוש בלשון רבותינו? בית הכבוד. בית הכבוד. מה אומרת ההלכה? בזמנים קודמים שהיה אדם מגיע לשירותים, מה היה אומר? התכבדו מכובדים. אומר למלאכים, תחכו בחוץ. מלאכים מלווים. היה רק לא מלאכים, מלאכי חבלה מלווים אותנו. שיכנסו ביחד איתנו. התכבדו מכובדים, בית הכבוד, מכבדו אותה. ככל שאתה מכוסה יותר, אתה מכובד יותר. ככל שאתה מצניע את עצמך, אתה מכובד יותר. מה הם אמרו? ככל שאתה מוריד יותר, אתה יותר בהמה. בשלושה לבהמה, אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ומוציאים ראי כבהמה. בהמות לכל דבר ועניין, זה פאור. אין בני אדם. תנו לחיות לחיות ביחד עם בני אדם. חיות ובני אדם אותו דבר, זה עמותה. זה פאור. הפקר!
אתה הולך איך שאתה רוצה, אתה לובש מה שאתה רוצה, אתה מחסה מה שאתה רוצה, אין שום דבר, הפקר. ההפקר הזה זה פאור, זה בדיוק פאור. הגוף שלי כבר לא מכובד יותר. אדם שמכבד את עצמו, מצניע את עצמו. לא ראיתי אף ראש ממשלה שמגיע לביקור עם חולצת טריקו. למה לא? מה קרה? טריקו, מה קרה? מספר 10. מה קרה? מאיפה הוא מגיע? במפורט יוסף, 250 מעלות, עומדים שם בנדבג עם עניבה. כולם. בריזה, שניים עושים להם משני צדדים, ככה, ונטילטור. מה קרה? הוא בא עם עניבה, ג'לטמן. מה קרה? מכובד! אתה מבין שיש כבוד. פאור יצר מצב, אין כבוד, שום דבר. אתה עושה איפה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, על מי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, הכל. זה פאור. רבותיי, למה הבאתי את זה? כי בלעם נתן עצה להזנות את ישראל, בשביל מה אתה צריך פאור? די, גם חיצלת אותה. אמרת, אלוקים של אלו שונא זימה, הוא בורח, בשביל מה אתה עושה את זה? אני חושב, רבותיי, אני חושב שזה אמס. כי הגמרא אומרת מסכת ברכות. כל מי שצנוע בבית הכיסא, מזיקים בדילים ממנו. אף אחד לא יכול להזיק לו. לא נחשים ולא עקרבים, אף אחד לא יכול להזיק לו. למה? כי הוא צנוע. מי נמצא שם? מי נמצא שם בבית הכיסא? מי? מי נמצא שם? רק הקדוש ברוך הוא. ושם אתה פואר את עצמך, כמו שאומרים חז"ל, טפח מאחורה, וחי מקדימה, יש הלכות. שם אתה עושה את זה בצנעה, אתה עושה את זה כמו שצריך. אומרים חז"ל, מזיקים דלים ממנו, אף אחד לא יכול לגעת בו. אתם רוצים לדעת עד כמה זה נורא? בוא נלמד גמרא. רבותיי, כמה סנטימטר היה בין שאול לבין דוד? כמה סנטימטר היה? יכל דוד לקחת להרוג את שאול ברגע? הוא לא נוגע בו. מה קרה? אומרים חז"ל, דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, את הכל עשה יפה ביתו, ריבונו של עולם, מה שעשית טוב. דבר אחד אומר, אני לא מבין, למה עשית משוגעים? קוקוריקו, הוא לא מבין למה עשה. מה אתם משוגעים? בן אדם הולך ברחוב טמבל, הילדים זורקים עליו קלמנטינות ובננות ובקבוקים וקרטונים. מה עשית את זה? או נורמלי, או לא, לא, וכמה נורמלי? מה אתה צריך, קוקוריקו, מה אתה צריך? טוב, אמר לו קדוש ברוך הוא, דוד, חייך. יבואו ימים שאתה תצטרך את המשוגעים האלה. טוב, הוא ברח מאיפה? ברח משאול. לאיפה הוא הגיע? לאחיש. לגת. הוא מגיע לגת, אומרים לו, גם הנה זה הרג את אח שלך, גוליית. הנה הוא זה, הנה הוא, תפס אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה לדוד שיגעון. אם הוא עשה, או שדוד המלך עשה את עצמו, מחלוקת. דוד המלך הלך, נהיה לו, התחיל להוריר, לרדת לו על הזקן, כתב גרפיטי, שמה, אחיש חייב לו כסף, ואשתו חייבת ככה וככה. אמרו לו, תפסנו אותו, מה זה? מה זה? מה הוא כותב על הקירות? מה קרה לכם? הוא לא נורמלי. אומרים חז"ל שאשתו של אחיש, מה הייתה? משוגעת, הבת שלו משוגעת. אמרו לו, הביאו דוד המלך, ממה, חסר משוגעים אני? מה, הבאתם עוד אחד למחלקה? לא מספיק לי שתיים בבית? יאללה, שחררו אותו. אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, כמה טוב עשית משוגעים. ברוך השם, משוגעים זה דבר טוב, גם להשתחרר מאחיש וגם מהצבא. איך אפשר להשתחרר? רבותיי, משוגעים דבר טוב. רבותיי, בוא נלך הלאה. אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, דע לך. דוד המלך אומר, רבותיי, עכביש, עכביש, עכביש. הוא לא יודע מה זה עכביש. מה צריך עכביש? יושב שם בפינה, עושה קורי עכביש, בא אישה לפני פסח, התחל להוריד את העכבישים. מה אתה צריך את העכביש הזה? מה עושה חוטים? מה צריך אותו? איי, חכה, חכה, יבואו ימים, תצטרך את העכביש. דוד המלך נמצא במערה, מחכה לשאול. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כיסה את כל המערה בקורי עכביש. הכל! שאול המלך רואה מערה עם קורי עכביש, מה הוא אומר? אף אחד לא היה פה. למה אף אחד לא היה פה? אם היה פה מישהו, מה היה עושה? קורא את הקורי עכביש, נכנס, סימן שמה? אין שם נפש חיה. מה הוא עשה? נכנס שאול פנימה להסך את רגליו, יצא להתפנות. כזה מרחק קצר, דבר ראשון מה הוא ראה? בשביל מה צריך קורי עכביש? יצא החוצה, מה אמר? כיוון שיצא דוד וראה את העכביש, נשק אותה ואמר לה, ברוך בורך וברוכת, ריבונו של עולם, מי יעשה כמעשיך כגבורותיך, שכל מעשיו נעים. נפלא ביותר. רבותיי, נכנס שאול המלך לתוך המערה, כפסע בינו לבין המוות. חפש להרוג אותו.
מסתכל שאול, מסתכל על דוד המלך, מסתכל על שאול, לראות אותו נכנס מערה ועוד מערה. לילה, אם שומרים בחוץ שאף אחד לא ייכנס, הוא נכנס איפה? מערה לפנים ממערה, בתוכו בתוכו, הוא מתפנה, אומרים חז"ל, להסך את רגליו, שכיסה את עצמו כסוכה. שאול המלך, אומרים חז"ל, מעולם בבית שאול לא ראו להם בוהן, אומרים חז"ל, בוהן מהרגל לא ראו להם. הם היו מחוצים, אוטרה מחוצים בהכל. הוא נכנס להסך, אומרים חז"ל, שומרים בכניסה, אף אחד לא ייכנס, מי שנכנס יורים בו. הוא נכנס עוד מערה ועוד מערה, ומכסה את עצמו כסוכה. מה? אותו אני הולך להרוג? בשום פנים ואופן לא. למה? כי כל הצנוע בבית הכיסא, אומרת הגמרא, מזיקים בדילים ממנו. אי אפשר לגעת באדם כזה! אז מזיקים בדילים ממנו! מה אומר בלעם? אני לא מסתפק בלכו אחתיו את בנותיהם של ישראל. מה הוא רוצה? לכו לפאור. למה לפאור? אלוקיהם של אלו שונא זימה ושם אחריך הוא עוזב. אבל מי אומר שמזיקים יפגעו בהם? אומר פאור צריך דבר נוסף. מה הדבר הנוסף? לכו תעשו לפאור. ואז מה? אין כבוד יותר, אין צניעות. אין יותר הצניע לכת עם השם אלוקיך. אין הצניע לכת עם השם אלוקיך, אין ניצחון במלחמה, מזיקים לא בדלים ממנו. למדנו מכאן יסוד נפלא. מה שואל ממך הקדוש ברוך הוא? מה הוא דורש ממך? מה הוא דורש? עשו משפט, אהבת חסד, והצניע לכת עם השם אלוקיך. מי זה? מדברי לנו רבותינו, זה הצנוע בבית הכיסא, הלכת כמה וכמה צנוע שלא בבית הכיסא. יזכנו הקדוש ברוך הוא, בפרשה הזאת שבה מוזכר דוד המלך, שהיא רצון שביום שלישי הבא נזכה כולנו לראות את דוד מלכה משיחה במהרו ביומנו אמן.